שלום וערב טוב לכולם. הנושא שלנו הערב, אחת השאלות המסקרנות ביותר שיש באומה היהודית, שאלת הזהות היהודית. מה פשר ההתבדלות של עם ישראל, כמו שכתוב בתורה, הן עם לבדד ישכון, לא נושאים נשים מעמים אחרים. יהודי לא נושא גויה, יהודייה לא מתחתנת עם גוי, והרבה שואלים, וכי הם לא בני אדם, מה פשר ההתבטלות היהודית הזאת? שאלה נוספת, כשגוי בא להתגייר, יש בעם ישראל מהלך מאוד מוזר, מין הנהגה משונה כזו. אצל כל האומות, אם יהודי בא להתנצר, מקבלים אותו מיד, בשמחה. יהודי בא להתאסלם, מיד מקבלים אותו. ובעם ישראל, כשבא לא יהודי ואומר, אני רוצה להתגייר, מה עושים לו? קשיים, מאוד מקשים עליו. לפני שבועיים הייתה לי הרצאה באילת ביום ראשון בערב. אני לא יודע אם הציבור יודע איזו התעוררות רוחנית יש היום באילת. אילת של היום, לא אילת של פעם. התברר לי שאפילו במועדונים שלהם יש כעת הרצאות, מארגנים הרצאות במועדונים שם. זה נודע לי במקרה, באיזה ליל שבת הייתי שם, ובא בחור באותו סמינר בליל שבת, שיער מאוד ארוך, הוא אומר, באתי להתייעץ על משהו. שאלתי אותו, אתה מהסמינר? לא ראיתי אותך עד עכשיו. הוא אומר, לא, אני מתושבי אילת. שאלתי אותו, אז איך אתה יודע שאני פה? הוא אומר לי, בשיא התמימות, בפשטות, הוא אומר, הרב של הפאב אמר לי, הגדרה חדשה של הדור שלנו. פעם היה רב העיר, רב השכונה, עכשיו נהיה הרב של הפאב, תואר חדש. התעוררות. אבל בהרצאה שם לפני שבועיים, הסתיימה ההרצאה, אנשים ניגשו לשיחות, היה שם בחור עם שיער קצוץ ועגיל, יושב בסבלנות, הגיע תורו, זה היה כבר אחרי אחת בלילה, ישבנו. והוא מתחיל לספר לי, אני במקור מירושלים, 10 שנים אני נמצא פה באילת, ותוך כדי שהוא מדבר, הייתה לי תחושה שיש משהו מוזר בקול שלו. שאלתי אותו, מה שם המשפחה שלך? הוא אומר לי, חכה, אחר כך אני אומר לך. ממשיך לספר. בסופו של דבר הוא אומר, תדע שאני לא יהודי, אני מוסלמי. אבל 3 שנים אני רואה את ההרצאות בטלוויזיה, ואני מחכה ליום לפגוש אותך כדי לומר לך שאני רוצה להתגייר. איך עושים את זה? אמרתי לו, אבל למה לך להתגייר? היום אתה פטור משמירת שבת, לא צריך להניח תפילין. יש לך בסך הכל 7 מצוות. אתה תיכנס לעם ישראל, אתה תתחייב ב-613 מצוות. למה לך? כשהוא שמע את הדברים האלה, עיניו התמלאו דמעות. ממש, עמד לבכות, התאפק שלא לבכות. הוא אומר, אבל אני כל כך נמשך, אני מרגיש שזו האמת. כשראיתי שהוא כל כך רוצה, קישרתי אותו עם איזה מישהו שם מהרבנות שיעזור לו להגיע לגיור. וכמובן שגם שם, בבית הדין, לא בקלות ייתנו לו. זה יהיה תהליך ארוך של כמה שנים עד שיגיירו אותו. למה כל כך מקשים על גוי שבא להתגייר? אצל אומות העולם זה לא כך. אדרבה, אם אתה מבין שהצדק איתך, תשמח על כל מי שמצטרף. בכלל זו שאלה, למה אנחנו הצטווינו ב-613 מצוות והגויים קיבלו רק 7? כשהתורה ניתנה לעם ישראל בסיני, קיבלנו הוראה שאתם היהודים חייבים ב-613 מצוות. והגויים, אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, תלמדו את כל הגויים שישמרו רק 7 מצוות, הם לא צריכים יותר מזה. מה פשר העניין הזה? מדוע זה כך? ובכלל, יש היום בעולם דעות שונות מאוד מנוגדות בנוגע לשאלה איך עם ישראל מתייחס לאומות העולם. יש כאלה שחושבים שכאילו עם ישראל רוצה להיות לבד בעולם ושלא יהיו פה יותר גויים, וזה לא נכון. יש שחושבים בטעות שעם ישראל רוצה לראות באובדנם של הגויים, וזה לא נכון. אדרבה, בתנ"ך כתוב שעם ישראל מצפה ליום שיתגשם הפסוק שכתוב בישעיה, וכיתתו חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה.
עם ישראל שואף שתהיה אחוות עמים אמיתית, שכולם יחיו ויהיו בריאים ויהיה להם טוב, שלווה ושפע. כתוב שבבית המקדש הייתה עבודה מיוחדת. היו מערכות שונות של עבודה לכל מיני עניינים, ואחת המערכות הייתה מיוחדת להוריד שפע של פרנסה טובה ובריאות והצלחה לכל אומות העולם, ל-70 האומות. הרי כתוב שבית המקדש הוא מקום החיבור של העולמות הרוחניים עם העולם הזה, כמו שכתוב בפסוק, וזה שער השמיים. בחלום של יעקב הוא אומר, אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. מה פירוש זה שער השמיים? כמו שיש חומה, אין מאיפה להיכנס. יש שער, משם נכנסים. כך מבחינת החיבור של העולמות הרוחניים עם העולם הזה שלנו, מקום המקדש הוא השער, זה מקום הכניסה. לכן בכל העולם, כשבונים בית כנסת, לאיזה כיוון בונים את ההיכל? לכיוון ארץ ישראל. בכל מקום בעולם, לכיוון ארץ ישראל. כשבונים בית כנסת בתוך ארץ ישראל, להיכן פונה ההיכל? לכיוון ירושלים. בתוך ירושלים בונים בית כנסת, לכיוון בית המקדש. מי שנמצא סביב בית המקדש, תמיד הוא מתפלל לכיוון המקדש. אם הוא נמצא בכותל המערבי, מתפלל לצד מזרח. אם בצד השני, מתפלל לצד מערב, וכן הלאה. מדוע זה כך? כתוב בפסוק, והתפללו אליך דרך ארצם. כל התפילות מתרכזות בארץ ישראל במקום המקדש, וגלי הקול האלה עולים דרך שער השמיים. זה שער הכניסה, שהתפילות עולות משם ויורדות לעולם. מקום המקדש, מקום נשגב, ומשם, במקום הזה, הייתה עבודה מיוחדת להוריד שפע וברכה לכל אומות העולם. אז מצד אחד, היהדות אומרת שרוצים שלכולם יהיה טוב. מצד שני, אתה אומר, אל תתחתן עם גויה. זה לא נשמע טוב, איך זה מסתדר? כל השאלות האלה יובנו כאשר נתבונן באמת מהי ההגדרה של הזהות היהודית, מה המיוחד בעם ישראל ומה פירוש העם הנבחר. כשעם ישראל אומר שאנחנו העם הנבחר, אין כאן איזה גזענות? באחד הסמינרים שאל אותי אדם בניסוח מאוד קיצוני. הוא אומר, תגיד לי, היהדות גזענית כמו הנאצים? אני לא מבין מה הקשר, איך אפשר להשוות בכלל? הוא אומר לי, מה הנאצים אמרו? שהם העם הנבחר, נכון? ואנחנו מה אומרים בתפילה? אתה בחרתנו מכל העמים. זה אותו עיקרון. אמרתי לו, ראשית אתה צריך לדעת שההבדל גדול. הנאצים רצו להשמיד את כל מי שלא ברמה שלהם, כל אלה שנחותים בעיניהם רצו להשמיד אותם. אצלנו זה לא כך. אנחנו רוצים שלכולם יהיה טוב. לכל אומות העולם, שיהיה להם שפע וברכה. מלבד זאת צריך להבין איך עם ישראל מסתכל על אומות העולם. אז באמת כדאי לברר במקורות של חז"ל ולראות איך היהדות מסתכלת על אומות העולם, מה פשר ההבדל שבין יהודי לבין גוי. במשנה, בפרקי אבות כתוב, המשנה כידוע זו התורה שבעל פה שניתנה למשה בסיני והוא עברה מדור לדור, עד שנכתבה לפני כ-2,000 שנה על ידי רבי יהודה הנשיא. במשנה, בפרקי אבות כתוב, חביב אדם שנברא בצלם, שנאמר, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. כלומר, כל אדם הוא חביב ויקר אצל האלוקים. מדוע? כי הוא נברא בצלם אלוקים. האדם קיבל כוחות שבהם הוא דומה לאלוקים. לא בחיצוניות, האלוקים אינו גוף ואין לו דמות הגוף. אבל האדם דומה לאלוקים ביכולת הבחירה, בכוח הדיבור. יש תכונות לאדם שהן דומות לאלוקים. מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, לא כמו שאר בעלי החיים, בצלם אלוהים עשה את האדם, לכן אומרת המשנה, חביב אדם שנברא בצלם. לעניין זה, יש הבדל בין יהודי לבין גוי? אין הבדל. כל אדם, בין אם הוא יהודי ובין אם הוא גוי, הוא חביב ויקר אצל האלוקים. חביב אדם שנברא בצלם. חז"ל מספרים לנו שבזמן שהמצרים שרדפו אחרי ישראל טבעו בים סוף, שאגב, לאחרונה מצאו חלקי מרכבות, שרידים, בדיוק במקום חציית עם ישראל את ים סוף, רואים שם שרידים עם גלגלים מצריים מאותה תקופה, דברים שמוכיחים ממש את הסיפור התנכי. כשהמצרים טבעו בים סוף, אומרים חז"ל, באותה שעה הגיע הזמן שמלאכי השרת יאמרו שירה. לא ניכנס כעת מה פירוש שירת המלאכים ומה העניין בזה, נושא בפני עצמו. ביקשו מלאכי השרת לומר שירה, אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא השתיק אותם באותה שעה. אמר להם, מעשה ידיי טובעים בים ואתם אומרים שירה? זה לא הזמן כעת.
אבל נשאל אותו, מה פירוש מעשה ידיך טובים בים? הרי המצרים הם אותם אכזרים שטבחו בעם ישראל, היו מטביעים את התינוקות של ישראל בתוך הטיט של הבניינים שם, של הפירמידות, מי שלא ישלים לבנה, הכניסו את הילד שלו במקום לבנה. הטביעו אותם ביאור. איזו אכזריות. זה לא הזמן לומר שירה? לימדו אותנו חז"ל שאפילו שאויבך נופל, בנפול אויבך אל תשמח. יש כאן אדם, הוא בצלם אלוקים, אז נכון שהוא כעת צריך לטבוע בים על כל מה שהוא עשה, אבל זה לא הזמן לומר שירה. כחביב אדם שנברא בצלם. אם כך, שזה נכון לכל האומות, בן יהודי, בן גוי, בתפיסה היהודית הוא חביב ויקר אצל האלוקים, כי הוא נברא בצלם אלוקים. ותפילתנו שיהיה טוב לכל אדם. רצון העמדה היהודית, הגישה של היהדות, שלא יהיו מלחמות ברואנדה, ולא יהיה רעב בשום מקום, ולא אפילו מאבקים בין שבטים פיריים באוסטרליה. זה האינטרס היהודי, שכל העולם יגיע לאחוות עמים אמיתית. אז אם כך, מה המיוחד בעם ישראל? ממשיכה המשנה בפרקי אבות ואומרת, חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם להשם אלוהיכם. כלומר, לכל אומות העולם מתייחס האלוקים בכבוד גדול, בהערכה רבה, באהבה, בחביבות. למה? מכיוון שהם אזרחי המדינה שלו. הרי הוא מלך העולם, הוא ברא את העולם, והוא מלך העולם, כמו שאומרים בברכה, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם, כך מברכים לפני שאוכלים. הוא מלך העולם. אומות העולם הם אזרחי המדינה. אבל לעם ישראל הוא אומר, אתם לא רק אזרחים, אלא בנים אתם להשם אלוקיכם. לא אנחנו המצאנו את הפסוק הזה. את זה הקדוש ברוך הוא בעצמו כותב בתנך. השאלה היא למה דווקא אנחנו? מדוע לעם ישראל הקדוש ברוך הוא אומר, אתם כמו המשפחה שלי, כולם חשובים לי, כולם יקרים, אבל הם אזרחי המדינה. אבל אתם המשפחה. בנים אתם להשם אלוקיכם. מה פשר ההתייחסות הזאת? כמובן שאין הכוונה שהוא אבא ביולוגי שלנו, אבל מה המשמעות של בנים אתם? היחס הזה כמו בנים, למה? התשובה מופיעה בתנך. בתורה מסופר שבזמן שכל האנושות בכל העולם עבדו עבודה זרה, השתחוו לפסל, היה אדם אחד שהיה מוכן להישרף באש עבור אמונתו באלוקים. מי זה היה? אברהם אבינו. אברהם העברי, הוא מהעבר האחד וכל העולם מהעבר השני. נמרוד מאיים עליו, נמרוד היה מלך בבל. והוא אומר לו, או שתתנהג כמו כולם ותשתחווה לפסל, צריך לזכור שזה גם לחץ חברתי, זה היה לחץ חברתי נורא. כולם משתחווים לפסל, אז או שתהיה כמו כולם, או שאני משליך אותך לאש. לפני כמאה שנה מצאו את אור כסדים, את העיר של אברהם אבינו, מצאו בחפירות בבבל, בעיראק של היום. יש ספר של פרופסור קרמר שנקרא ארץ הציביליזציה. הוא כותב שם שהחופרים הארכיאולוגים נחרדו לראות כבשנים שיש בהם עצמות אדם. כבשנים של אש, רואים ששרפו בהם בני אדם. שרפו שם אנשים. וזה בדיוק העיר של אברהם אבינו, כמו שחזל מספרים, שנמרוד איים עליו. או שהוא משתחווה לפסל, או שמשליחים אותו לכבשן האש. אברהם אמר לו, אתה יכול לשרוף אותי, אתה יכול לשרוף לי את הגוף, לא את הנשמה. האני האמיתי שלי ממשיך להתקיים. הלאה, אני לא בוגד באלוקים. והוא זרק אותו לאש. כשאברהם הושלך לאש, הוא לא ידע שהוא ינצל. הוא חשב שהוא יישרף. על כך נאמר הפסוק בשיר השירים, אחות לנו קטנה. מי זו אחות קטנה? זה אברהם אבינו, אומרים חז"ל במדרש, כשנמרוד ביקש לזרוק אותו לאש, הוא נקרא אחות קטנה, כי עוד לא הביא סימני בגרות, עוד לא הוכיח את עצמו שהוא נאמן לאלוקים. בסך הכל הוא התנסה בעשרה ניסיונות. עקדת יצחק, לך לך מארצך וכו'. אבל הניסיון הראשון היה עם נמרוד. מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? היה דיון בבית דין של מעלה. מה נעשה לו? האם נציל אותו? עוד מעט מדברים עליו להשליך אותו לאש. על פי הטבע, אש שורפת בשר. האם אנחנו נשנה את הטבע? הרי הוא יחיד בעולם. הוא היחיד שמאמין באלוקים. מגיע לו שנעשה לו נס או שלא. אבל הוא עוד לא הוכיח את עצמו. לא ידעו מה להכריע, העבירו את השאלה לקדוש ברוך הוא. בספרי קבלה כתוב שיש בית דין של מעלה ויש בורא עולם. העבירו את ההכרעה לקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו, שואלים, מה נעשה לאחותינו? נציל אותו או לא? ענה להם הקדוש ברוך הוא, מה הפסוק הבא? אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף, ואם דלת היא, נצור עליה לוח אריז. אם הוא יהיה איתן כמו חומה, יציב,
נבנה עליו טירת כסף. כסף, כשזורקים אותו לאש, הוא לא נשרף, הוא נשאר. אבל אם דלת היא, כזה מתנדנד, נפתח, לאחד כזה לא עושים ניסים. אם הוא לא יציב, לא מגיע לו נס. נצור עליה לוח ארז, עץ ארז, נזרוק אותו לאש, הוא נשרף. ענה אברהם ואמר, זה הפסוק הבא, אני חומה ושדי כמגדלות. אני חומה, אין לי ספק בדבר. וגם הדורות הבאים שיצאו ממני כמו המגדלים שעל החומה, אז הייתי בעיניו כמוצאת שלום, עשה הקדוש ברוך הוא שלום בין האש לבין הבשר, והאש לא שרפה את הבשר. אבל הוא לא ידע באותה שעה שהוא ינצל, הוא הושלך לאש. ניסה אותו בעוד ניסיונות, תשחט את הבן. והוא לא ידע שזה רק ניסיון, הוא חשב שבאמת. ואם אלוקים אומר, אפילו שלא מבין מה ההיגיון, אלוקים שונא דבר כזה ששוחטים ילדים, כמו שהיו פולחנים של עובדי עבודה זרה. אבל אם הוא אומר, אני עושה, אין לי שאלות. לך לך מארצך. 10 ניסיונות התנסה. והוא לא ידע שהניסיונות האלה, כל מטרתם לרומם אותו. המילה ניסיון, מלשון להרים על נס, להרים לגובה. כשעמד בכל הניסיונות האלה, גילה לו הקדוש ברוך הוא, אלה היו ניסיונות. עמדת בכולם, אני בוחר בך ובזרעך אחריך, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אתם הבנים שלי, משפחת המלוכה. עליכם אני מתייחס אחרת, כי אתה היית נאמן כשכולם בגדו בי, עבדו עבודה זרה, השתחוו לפסילים, לאלילים. מזה נלמד דרך אגב, שלפעמים יש לכל אחד מאיתנו קשיים בחיים. יש קשיים, ויש ניסיונות, וזה לא קל. האדם עומד בניסיונות. אתמול דיברה איתי בחורה, שעל פי ההלכה אסור לה להתחתן עם כהן, ואומרת, הכרתי כהן. קשה לי לעזוב אותו, אבל אני יודעת שזה לא בסדר, אז אני עוזבת, אבל תאמר לי משהו שיהיה לי יותר קל. אמרתי לה, תדעי לך שניסיון זה להרים על נס. את קיבלת את הניסיון הזה. תעמדי בו, את עולה לגבהים רוחניים שבלי הניסיון לא היית מגיעה אליהם. ויש לנו כלל, הקדוש ברוך הוא לא מביא ניסיון לאדם אם הוא לא יכול לעמוד בו. יש השגחה פרטית על כל אדם, ואם קיבל ניסיון, יש לו גם את הכוחות להתמודד. רק במהלך החיים לא מבינים באותה שעה, למה הביאו לי את זה? אברהם גם לא הבין. למה מביאים לו את כל הניסיונות האלה? למה לשחוט את הילד? למה מעמידים אותו בפני הכבשן? אבל כשעמד בכל 10 הניסיונות, נודע לו זה היה משתלם. בחר בו ובזרעו אחריו, אמר לו, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. ארץ הקודש לזרעך. אחר כך נולדו לו כמה ילדים. ישמעאל היה בנו הבכור. מצד שני הוא הבן של השפחה, הוא לא היה הבן של הגבירה. הגבירה הזו הייתה שרה והשפחה הגר. נולד לו בן שני, יצחק, שהוא הבן של הגבירה, אבל הוא נולד שני. אברהם לא ידע, מי הממשיך שלי? הרי יש יורש העצר, מי יורש העצר? הוא אמר לי, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. אבל למי? לבכור שהוא הבן של השפחה, או לשני שהוא הבן של הגבירה? ענה לו הקדוש ברוך הוא, ביצחק יקרא לך זרע. יש פסוק בתורה. מה שאמרתי לך לזרעך נתתי את הארץ הזאת, ביצחק יקרא לך זרע, הוא הממשיך. ליצחק גם נולדו 2 בנים, יעקב ועשיו. עשיו הוא הבכור. אבל הקדוש ברוך הוא ראה שהוא לא מתאים להמשיך את השושלת, יש לו בחירה, בחר במעשים לא טובים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? סובב את הדברים שעשיו ימכור את הבכורה ליעקב בנזיד עדשים. עד היום כשרוצים לומר על אדם שמחר דבר יקר בזול, מה אומרים? מחר בנזיד עדשים. כי עשיו היה צריך להיות הממשיך של השושלת. אבל מחר בנזיד עדשים ליעקב, יעקב הפך להיות הממשיך. ואז נולדו 12 השבטים, מזה התפתחו כל עם ישראל. זו הסיבה שהקדוש ברוך הוא מתייחס לעם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם. וכך רואים הרבה פסוקים בתורה, וייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אני מבדיל אתכם מכל העמים, אתם לא מתחתנים איתם, לא בגלל שחלילה הם ירודים, הם חשובים ויקרים, חביב אדם שנברא בצלם, אבל לכם אסור להתחתן איתם. אתם תתחתנו ביניכם לבין עצמכם. למה? כי עליכם אני מתייחס כמו הבנים, לא כמו האזרחים. זה מסביר לנו מדוע היהודים קיבלו 613 מצוות, והגויים רק 7. התשובה היא, אזרחי המדינה חייבים להתנהג לפי חוקים. יש כללים, אבל לא דורשים מהם להתנהג בהנהגות מרוממות יותר על המידה. מספיק התנהגות בסיסית, התנהגות שראויה לבני אדם, זה מה שהקדוש ברוך הוא דורש מהגויים. מה הם באמת 7 המצוות שהגויים הצטוו בהם?
מי שרוצה לזכור אותם, קל מאוד לזכור את השבע מצוות שהגויים הצטוו בהם. יש שלוש עבירות חמורות שבתורה, שדינם יהרג ואל יעבור. והשלושה האלה הם שלושה מתוך השבעה. מה הם שלושת העבירות החמורות שבתורה? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ואלה שלוש מצוות מתוך שבע המצוות, שהגויים חייבים בהם. עבודה זרה, לגוי אסור לעבוד עבודה זרה, צריך להאמין באל אחד. גילוי עריות, אמו, אחותו, ביתו, אשת איש, כל זה גילוי עריות, שהגוי מצווה בזה גם כן, ודינו יהרג ואל יעבור. שפיכות דמים, אומרים לאדם, או שתרצח או שתרצח, מה יעשה? שיהרגו אותו ולא ירצח. אז שלוש מצוות מתוך השבע כבר יש לנו אותם. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. מה נשאר עוד? ארבע. ארבע אלה ראשי תיבות שלהם. א', ב', ג', ד'. א', עבר מן החי. עבר מן החי, כלומר גוי מצווה על אכזריות חמורה. הוא לא חייב לשחוט כמו השחיטה היהודית, שאין בה אפילו מינימום של צער בעלי חיים, כמו שהוכחו מחקרים חדשים. בספר המהפך הבאתי את המחקר, שאפילו שנייה של צער אין לבעלי חיים בשחיטה היהודית, אותם בעלי חיים שהם מעלי גירה ומפריסי פרסה. גוי יכול להרוג גם בצורה אחרת, אבל לא להתאכזר לבעל החיים. זה א', עבר מן החי. ב', ברכת השם. ברכת השם זה בלשון הפוכה, במקום קללת השם. כלומר, גם לגוי, כשקורה דבר שמאוד מרגיז אותו בחיים, אסור לו לדבר דיבורי כללה כלפי האלוקים. תבין שאם אלוקים עשה, הוא יודע למה הוא עשה את זה. קראתי שדרווין, שפיתח את תיאוריית האבולוציה, יצא למלחמה בקדוש ברוך הוא כביכול, לאחר שביתו הייתה לו בת מאוד אהובה, היו לו הרבה ילדים, אבל בת אחת הוא מאוד אהב אותה, והיא נפטרה. והוא יצא מזה מאוד מתוסכל, מאוד כעוס, ומאז הוא התחיל לפתח את האבולוציה, אין אלוקים, יש אבולוציה. לפעמים רואים מדע ולא יודעים שמאחורי יש גם נגיעות אישיות שמסתתרות. אמנם יש הרצאה, ימי בראשית, במדע ובקבלה, שזה גם מסביר את העניין הזה. עוד הרצאה, אבולוציה ויהדות, זה נמצא באתר הידברות. גוי, גם כשקורה לו דבר שמאוד מרגיז אותו, אסור לו לדבר דיבורי כללה כלפי אלוקים, צריך להרכין ראש בענווה, ולדעת, אלוקים עשה, הוא יודע למה הוא עושה, זה לטובתך. יום יבוא ותבין למה. אולי אחרי 120, אבל אתה בסוף תבין למה. ג' גזל, לגוי אסור לגנוב. ד' דינים. הגויים מצווים להעמיד מערכת משפטית, אפילו שהם ימציאו חוקים. לא כמו בעם ישראל שחייבים ללכת בדיני ממונות על פי חוקי התורה. אצל הגויים יכולים להמציא חוקים משלהם, אבל העיקר שיהיה להם כללים בסיסיים, איך מתנהגים אחד עם השני, סכסוכי שכנים, נזיקין וכדומה שיסתדרו. אלה שבע מצוות בסיסיות שהקדוש ברוך הוא נתן לאזרחי המדינה שהם חביבים לכשעצמם. אבל לעם ישראל הוא אומר, אתם הבנים, אתם לא יכולים להתנהג רק בשבע האלה. מכם אני דורש יותר. אתם בנים, זו זכות, אבל היא גם חובה. אתם, בואו נראה באמת את התקנון של עם סגולה. מהו התקנון של עם סגולה? אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אתם צריכים לדעת שיש לכם דפוסי התנהגות בהתאם למעמד שלכם, במה, באכילה, בלבוש, במלאכה ובנישואין. באכילה, מה אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל? עליכם להימנע מבעלי חיים טורפים ומבעלי חיים מאוסים. בעלי חיים טורפים, אריה, נמר וכדומה, ליהודי אסור לאכול. למה? אבל זה בשר. נכון. אתה ברמה אחרת, לך לא טוב, עליך זה ישפיע לרעה. גוי שיוכל אריה זה לא ישפיע עליו לרעה. אבל אתה, המבנה שלך בנוי בצורה כזאת, שאם תאכל דבר כזה, זה ישפיע לרעה. בספרי קבלה כתוב, יש שם שאלה גדולה, מקובלים שואלים, כשהאדם אוכל, מי אוכל? או כשהאדם רעב, מי רעב? הגוף או הנשמה? הרי האדם מורכב מגוף ונשמה. מי רעב, הגוף או הנשמה? אם נאמר שהגוף, הרי הגוף הוא רק לבוש, הוא כמו בגד, הוא דומם, איך יש לו רגשות? אם נאמר שהנשמה, מה לנשמה וללחם? מה לנשמה ולסטייק? היא נשמה, היא רוחנית. התשובה היא, כשהאדם אוכל, הגוף מקבל את האנרגיה שבחומר, והנשמה מקבלת את הניצוץ הרוחני שנמצא בתוך כל דבר.
כל דבר חומרי יש בו פנימיות רוחנית מסוימת. והנשמה מקבלת את המזון שלה מהפנימיות הרוחנית. לכן כשאדם לא אוכל, הנשמה יוצאת. כי היא לא מקבלת את המזון שיש בתוך החלק הרוחני שבמזון עצמו, בכל דבר חומרי יש את החלק הרוחני שבו. הנשמה עצמה, יש בו גם חלקים, נפש, רוח, נשמה. הנפש אחראית על התאוות, היא הכי נמוכה. אז היא הנורה אדומה שמאבהבת שחסר פה מזון. כשאדם אוכל כל דבר שלא יהיה, אם הוא יהודי, אז תלוי מה הוא אוכל. אם הוא אוכל דבר שהתורה התירה לו באכילה, בעלי חיים צמחוניים, מעלי גירה, מפריסי פרסה, אותם עדינים, הם מותרים, זה לא יזיק לו. יאכל בעלי חיים טורפים, או בעלי חיים שהתכונה שלהם היא לאכול מתוך המיאוס, כמו חזיר למשל. החזיר אוהב לכלוך. זה מראה על התכונה הנפשית שלו. ליהודי זה יכול להזיק. לגוי זה לא יכול להזיק. לכן הקדוש ברוך אומר ליהודי, אתה אל תאכל מזה. אני אוהב את כולם, אבל אני נותן לכל אחד הוראות בהתאם למבנה שלו. למבנה שלך זה בסדר, למבנה שלו זה לא בסדר, וכן הלאה, כל אחד לפי מה שהוא. דוגמה נוספת, אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי, אתה אל תאכל דם. כידוע על פי ההלכה, כשיהודי מבקש לאכול בשר, אסור לו לקחת את הבשר לאחר שחיטה ומיד לבשל. חייב למלוח אותו קודם. המלח שואב את הדם, או לצלוט אותו. מלח, הכוונה מלח עווה, לא המלח הדק שיש בבתים הרגילים. מלח עווה, מלח גס שהוא שואב דם. כשצולים את הבשר, גם האש מוציאה את כל הדם. אבל אסור לו לבשל את זה כך. כבד, כתוב בהלכה, שהכבד כולו דם. לא יעזור שימלחו אותו. כבד חייב דווקא צליה. לאחר הצליה אפשר גם לבשל, אבל קודם כל לצלוט אותו, את הכבד. למה דווקא לעם ישראל הקדוש ברוך הוא מצווה? לגויים הוא אומר, אתה יכול לקחת בשר, לבשל אותו, אין בעיה. אבל אתה יהודי, אתה לא תאכל דם. לך זה לא טוב. אגב, בזה השתמשו חכמי ישראל במשך הדורות, כשהעלילו על עם ישראל את העלילה השפלה, את עלילות הדם, שכביכול היהודים שוחטים ילד נוצרי, מערבבים את הדם שלו במצות, היו עלילות דם כאלה בהיסטוריה. והיהודים לא הבינו איך בכלל יעלה על דעתו של מישהו לחשוד בהם. היו אחרים שהיו שוחטים ילד נוצרי, זורקים אותו במרתף של בית הכנסת או של הרב היהודי, ומעלילים על היהודים שהם עשו את זה בשביל המצות. תמיד לפני פסח היה מתח גדול בקהילות ישראל, בפרט באירופה. היה פחד גדול רק שלא תהיה עלילת דם. מה הייתה התשובה של חכמי ישראל כלפי המלכים שבאו אליהם בטענה? הרי הכמרים אומרים שאתם מערבבים, לא כל הכמרים, היו כאלה באמת טובי לב ובסדר גמור, היו כאלה שהיו יוזמים את עלילות הדם. הם אומרים שאתם מערבבים דם במצות. התשובה היהודית תמיד הייתה, אדוני המלך תפעיל את ההיגיון. אפילו דם של בעלי חיים אסור לנו לאכול. בשר אוכלים, את הדם לא, חייבים למלוח, לשאוב. אז דם של בני אדם אנחנו נכניס למצות, זה לא הגיוני. והיו מלכים חכמים שבאמת קיבלו, הבינו שזה לא שייך בכלל, שזו עלילת דם. אני פעם חשבתי שהעלילה הזאת כבר נמחקה ויצאה מהעולם בעידן המודרני. אבל שנה שעברה, שר החוץ של סוריה, באחד הנאומים שלו, יצא בהכרזה שעדיין היהודים מערבבים דם במצות של פסח. זה כל כך תמוע, כל כך מוזר. בעידן המודרני עדיין יש שמאמינים בהבל הזה. עוד אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי, אתה לא תאכל בשר בחלב. על פי הקבלה, בשר, כל מה שאדום בטבע, יש סיבה מדוע הוא אדום. יין, בשר, דם, כל זה שייך לספירת גבורה. יש 10 ספירות, צינורות שפע רוחניים. חלב, מים, כל אלה שהם לבנים, שקופים, שייכים לספירת חסד. מי שלומד את עולם הצבעים יכול אפילו להפיק מידע רפואי מתוך עולם הצבעים. למשל, השום שהוא לבן, הוא שייך לחסד. והוא כידוע אנטיביוטיקה טבעית, שהוא יכול להרוג חיידקים. כל דבר יש לו את השורשים שלו, השורשים הרוחניים שלו. כשאדם לוקח בשר בחלב, מבשל אותם ביחד, יוצר קצר. אז אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי, מהגויים אני לא דורש את זה. אזרחי המדינה אני לא רוצה להכביד עליהם. אבל אתה, משפחת המלוכה, חייב להתנהג בהנהגות של מלכות, אתה כן תיזהר בזה. יש כאלה שנוהגים בליל שבת לקחת את היין בקידוש, ולטפטף לתוכו כמה טיפות מים. זה נקרא בלשון המקובלים, למתק את הגבורות בחסדים. כיוון שהיין בא מעולם הצומח, אז עד רבה, מים ויין יחד זה טוב. זה נקרא מיתוק הגבורות בחסדים. זה לעדן את הגבורות, לעדן את היין. אבל בשר בחלב זה קצר. יהודי בא לאכול, אומר לו הקדוש ברוך הוא תמתין, מה אתה נוגס בפלאפל מיד? תיטול ידיים.
שב ליד השולחן, דבריך מוציא לחם מן הארץ, סיימת לאכול, אל תברח, תברך ברכת המזון. אלה הנהגות של מלכות. יש אנשים, אתה רואה אותו עומד שם בתור לפלאפל, רק קיבל, עוד לא שילם, כבר כל כולו צולל בתוך הפיתה. זה פלא לראות גוף כזה גדול בתוך פיתה כזו קטנה. אבל כשאדם להוט, זה כך. אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי, אני לא מרשה לך. תתנהג ברמה. כמובן, גם הגויים מצווים להתנהג בהנהגות של דרך ארץ וכו'. אבל בשבע מצוות שלהם, אין הוראה כזאת של ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. יהודי כן מצווה. אותו הדבר בלבוש. גם בלבוש, הקדוש ברוך הוא אומר ליהודי, אתה בכל יום לובש תלית, כמו גלימה של מלכות, מניח כתר של תפילין על הראש, על הזרוע כנגד הלב, שזה מקום הרגשות, על המוח, מקום שהמוחו של תינוק רופס איפה שרח אצל התינוק, חכמי הקבלה מסבירים שכשאדם מניח תפילין, אלה כמו אנטנות ששואבות מאור האין סוף, קולטות מאור האין סוף ומזרימות אל תוך נשמת האדם, למחשבות שבמוח, לרגשות שבלב, וכך האדם מתרומם. יש אנשים שהם עם רגישות רוחנית, לאחר הנחת תפילין הם מרגישים אחרת. לא כל אדם ברמה כזו של רגישות רוחנית, יש שמרגישים שחיים את זה, עד כמה זה תורם. יש מחקרים של צילומי הילה, שלפני שהאדם מניח תפילין, צבע ההילה שלו רדוד. מניח תפילין, צבע העילה שלו משתנה לסגול, שזה צבע מאוד גבוה. כלומר, הוא קיבל הערה רוחנית פנימית. ברפואה הסינית, יש ירחון יוקרתי לרפואה סינית, ערכו שם מחקר על התפילין של עם ישראל, הם כותבים בהתפעלות שפלא, שהמקומות היחידים בגוף האדם, שעל פי הרפואה הסינית, הם השערים של כניסת האנרגיות, שמטהרות את המחשבה ומרוממות את הרוחניות, איפה המקומות האלה? בדיוק המקום שמניחים תפילין של יד בזרוע והמקום שמניחים תפילין של יד בראש. אלה השערים של כניסת האנרגיות. לנו זה לא פלא. מי שברא את האדם נתן את התורה ואומר לעם ישראל מה לעשות כדי לקבל את ההערות הרוחניות האלה. ליהודיה אומר הקדוש ברוך הוא, את הולכת בצניעות. למה? יש כאלה בנות שחושבות שללכת בצניעות זה קצת חונק אותן, זה מלחיץ. צריך לדעת שהלבוש הצנוע לא נועד לחנוק את בת ישראל. אדרבה, זה בא לרומם אותה. יש מי שראה פעם את הכתף של מלכת אנגליה? מלכת אנגליה אף פעם לא תלך בצורה שיראו את הכתף שלה. מי שראה אותה, אפילו עם מכנסיים, היא לא הולכת בפרסיה. למה? נשאל אותה, גברת, את גויה, מותר לך ללכת עם מכנסיים. מה היא עונה? אני מלכה, ולא מכובד שיראו את הצורה של הרגל של המלכה. מי שראה אותה פעם, איך היא הולכת? בדרך כלל איך מתלבשת מלכת אנגליה? כאילו נולדה במאה שערים. יש לה תמיד סמלה עד למטה מהברך, גרביונים, שרבולים, תמיד יש לה גם איזה כובע כזה על הראש, איזה כיסוי ראש, ואפילו כפפות היא שמה, מחמירה יותר ממאה שערים. גם כפפות היא מוסיפה. למה? כי היא אומרת, אני מלכה. לא לפי כבודי שאלך בלבוש אחר. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, יש פסוק בתהילים, כל כבודה בת מלך פנימה. את בת מלך, וזה כבודך, שאת שומרת על הצניעות שלך. כל כבודה בת מלך פנימה. הבעיה שהיום לא מלמדים את הצעירים היהודים ואת הצעירות היהודיות שהם בבחינת בני מלכים, כי חושבים שזו גזענות. לא יודעים לתת את האיזון הנכון שחביב אדם שנברא בצלם, אבל זה לא אומר שצריך להתחתן עם כל אחד. גם משפחת המלוכה בבריטניה, אסור להם להתחתן עם אזרחית בריטית פשוטה. מי שזוכר, כשהנסיך הבריטי, צ'רלס, רצה לשאת את הנסיכה, דיאנה, שנהרגה בסוף בתאונת דרכים, היא הייתה עובדת במשרת הוראה, הייתה גננת. ואז טענו שאם הוא יתחתן איתה, הוא יצטרך לוותר על הכתר הבריטי. כי אסור לאחד ממשפחת המלוכה לשאת אישה שאין לה איזה תואר אצולה מדורי דורות. עד שהתברר, אחרי בדיקות ודרישות, שיש לה איזה תואר של אחד מהסבים שלה בדורות הקודמים, שקיבל איזה תואר. ואז הם יכלו להינשא. אבל צריכים לשאול, למה אסור לך להתחתן עם אזרחית בריטית? היא לא בן אדם? התשובה היא ודאי שהיא בן אדם. אבל הוא ממשפחת המלוכה, והחוק הבריטי אוסר עליו להתחתן עם אזרחית המדינה. כך בעם ישראל זה לא חלילה נועד להוריד או לזלזל באומות העולם במה שאסור לנו להתחתן איתם. ואסור גם להם להכשיל אותנו בזה. אסור גם לגוי להתחתן עם יהודי, כי בעצם הוא מכשיל אותו במה שאסור לו. ליהודי. על הגוי אין איסור להתחתן, אבל בזה הוא מכשיל את היהודי שיעבור על ההוראה של הקדוש ברוך הוא. זו ההנחיה של החביב אדם שנברא בצלם מצד אחד, ומצד שני לא מתחתנים.
מה קורה כשגוי בא להתגייר? בשלב הראשון אומרים לו, בשביל מה? תישאר איפה שאתה. כי אין עניין, אין שום אינטרס. לבנים אתם, להשם אלוקיכם, למשפחת המלוכה, שכל האזרחים ייכנסו לתוך המשפחה. אין אינטרס כזה. לכן עם ישראל המעט מכל העמים. יש כאלה ששואלים, אם הצדק עם עם ישראל, למה אנחנו המעט? היינו צריכים להיות רוב העולם. הפוך, בכל מדינה שיש מלך, מי הם המעט, האזרחים או המשפחה? המשפחה תמיד המעט. לכן עם ישראל המעט מכל העמים. אין לנו מיסיון שנלך לחפש שכולם יצטרפו אלינו. וכשהוא כבר בא להצטרף, יש לנו דרישות. ברית מילה, טבילה, קבלת מצוות. בודקים, האם הוא מתגייר בגלל שהוא רוצה להתחתן עם יהודיה? האם היא רוצה להתחתן עם יהודי ולכן היא באה להתגייר? בודקים את כל זה. הייתי בסמינר לפני כמה שבועות, סמינר רווקים. היה שם בחור שהוא אומר שהוא כעת יוצא עם גויה. אבל הוא מתחזק והוא רוצה לדעת מה האמת. הוא אומר, אם האמת צריך לעזוב אותה, אני עוזב. אני לא רוצה שהשושלת של כל הדורות, מאז אבותיי ואבות אבותיי, ממעמד הר סיני ועד היום, יתנתק דווקא אצלי. כשהוא מתחתן עם גויה, הילדים שלו גויים. זאת אומרת, כל השושלת התנתקה בדיוק אצלו. אבותיו מסרו נפש, ואצלו זה נחתך. הוא אומר, אני לא רוצה. אבל, האם יש איזה פתרון? הוא אומר, היא בחורה טובה. יש לה לב טוב, נשמה טובה, אני מרגיש טוב איתה. אני חייב לחתוך? אולי אפשר לגייר אותה? אבל שמעתי שאם היא מתגיירת בשבילי, הגיור לא תופס. אמרתי לו, שמעת נכון. אם היא מתגיירת בשבילך, הגיור לא תופס. אבל אם היא תגיע למצב, הוא סיפר שהיא כבר לומדת יהדות, מתחזקת, אמרתי לו, אם היא תגיע למצב שאיתך או בלעדיך היא תתגייר. זאת אומרת, היא מגיעה להכרה כזו שהתורה אמת, עד כדי מצב שאפילו אם אתה עוזב אותה, היא מתגיירת. זה המבחן. אם אפילו בלעדיך היא תתגייר, אז באמת אתה יכול לגייר אותה ולהתחתן איתה. כי הגיור הוא לא בשבילך. גם אם אתה עוזב אותה, היא מתגיירת. זאת אומרת שהיא מבינה שהתורה אמת. אתה היית אולי השליח להראות לה מה זה יהדות. על ידך היא נחשפה ליהדות, התחילה ללמוד. אבל זה בתנאי שהיא מזדהה עם הדברים מבפנים. כי אם היא עוברת סתם טבילה במקווה ולא מקבלת עליה את המצוות של התורה, זה לא שייך. הגיור הזה לא תופס. כל מועדון יוקרתי יש לו תנאי קבלה. לא כל אחד כלאחר יד נכנס לשם. יש תנאי קבלה, צריך לעמוד בתנאים של המועדון. להתנהג לפי הכללים גם אחרי שנכנסים למועדון. לא עושים צחוק, להגיד בסדר, בסדר, אני אשמור הכל. אחרי שהוא נכנס למועדון, רואים שהוא לא עושה כלום. אז זורקים אותו חזרה החוצה. נכנסת על דעת לעשות צחוק? אם אתה נכנס למועדון, תדע שאלה הכללים. אף אחד לא הכריח אותך להיכנס. אבל אם אתה נכנס, אז זה מה שהסברתי לו לאותו מוסלמי שם באילת. אם אתה נכנס, תדע לך, זה שבת. היום אתה לא תובעים אותך על חילול שבת. תהיה יהודי, אתה תתבע על כך. לא תובעים אותך על יום שעבר עליך בלי תפילין. אתה תהיה יהודי, יתבעו אותך על כך. אתה לא תוכל אחר כך לסגת. אבל אם הוא מרגיש, אני מזדהה עם הדברים. אני יודע שאלוקים נתן תורה לעם ישראל שהיא טובה, היא מועילה בעולם הבא ובעולם הזה. אני רוצה להתעלות לרמה הזו, אז מגיירים אותו, ואחרי שהגוי מתגייר, יש לנו הלכה, מצווה לאהוב את הגוי שיתגייר יותר מיהודי רגיל. לפני שהוא מתגייר, מקשים עליו. אבל לאחר שהוא התגייר, מצווה לאהוב אותו יותר מיהודי רגיל. על יהודי רגיל כתוב רק, ואהבת לרעך כמוך. על גר יש עוד מצווה, חוץ מ-ואהבת לרעך כמוך. גם ואהבתם את הגר. עוד מצווה תעשה מהתורה, מצווה מיוחדת, להטיב לו, להעניק לו, לכבד אותו. הוא עזב את עמו ואת אלוהיו, ונכנס לעם ישראל, צריך לכבד אותו. הרמב״ם, כמה דאג לאותו גר, בזמנו היה איזה אדם שהתגייר, ושלח לו מכתב שמישהו העליב אותו. הרמב״ם יצא מגדרו כדי לפייס אותו ולתת לו תחושה נעימה ולרומם אותו. הוא עזב ובא אלינו. הייתי בהרצאה בתל אביב, היו שם זוג בקהל. הוא יהודי והיא תאילנדית שהתגיירה. עם כיסוי ראש, בגדים צנועים, זוג שומר מצוות. אחרי הרצאה ניגשו לדבר איתי. זה אומר שהיא התגיירה לפני כמה זמן והם התחתנו והיא שומרת מצוות. אז אמרתי לו, לא לידה, לבד. לקחתי אותו לצד, אמרתי לו, תדע לך, שכמה שההלכה מחייבת את הגבר להיזהר בכבוד האישה, כלפי אשתך אתה מחויב הרבה יותר מאשר אם היא הייתה יהודיה רגילה. מכיוון שמדובר בגיורת, ולאחר שהיא התגיירה אתה חייב בכבודה יותר מיהודיה רגילה. ואהבתם את הגר, מצווה מיוחדת יש בזה. אבל זה לאחר שבאמת רואים שבאים להיכנס מתוך רצון אמיתי. ואז כשיהודי עובר ברית מילה, טבילה, קבלת מצוות,
זו הסיבה שגדולי ישראל יוצאים בחריפות נגד הגיור הרפורמי. ויש אנשים שלא מבינים, מה רע בגיור רפורמי? תקל, הוא רוצה להתגייר, תקל מעליה, הוא רוצה להתגייר, תקל מעליו. הרפורמים בקלות, כלאחר יד. התשובה היא שאם הגיור לא נעשה כהלכה, אז זה סתם קשקושי מסמכים באלמה. מה יצא מהמסמכים האלה שחותמים להם גיור? אם זה לא בא לאחר הבדיקות האמיתיות ונעשה על ידי תלמידי חכמים אמיתיים, על ידי בית דין אמיתי, שהוא שייך לעם ישראל, שהולך על פי ההלכה, איך אפשר שרב רפורמי שבעצמו לא שומר מצוות יבוא לגייר אדם ויכניס אותו ל... אז יש לו איזה סממנים. אצל הרפורמים יש להם סממנים שלקחו קצת מהיהדות, אבל אין להם את היהדות האותנטית, המקורית, דבר כזה, וזה גם חבל. אני אומר חבל מכיוון שאני יודע על לא מעט כאלה שעברו גיור בעולם, גיור רפורמי, לא ידעו שיש בעם ישראל גיור אמיתי וגיור רפורמי. לא ידעו. אמרו להם להתגייר, הנה רב. טוב, מבינים, זה רב יהודי, אפשר להתגייר, שילמו את האגרה, התגיירו, ואחרי שהביאו ילדים לעולם, פתאום הילדים שלהם באים להתחתן, אומרים להם, לא, האמא שלך גויה. מה גויה? התגיירה. אומרים, הגיור שלה לא תפס. ואחר כך אותה גויה שהתגיירה כועסת מאוד על הרב הרפורמי. למה עבדת עליי? למה לא אמרת לי שהגיור שלך לא מקובל על כל הדעות? אם הייתי יודעת שזה לא מקובל על כל ישראל, הייתי מחפשת גיור אמיתי, עכשיו אתה מסבך לי את כל הילדים. לכן חשוב גם לפרסם את זה, שאנשים ידעו שגיור אמיתי זה גיור כהלכה ולא הגיור הרפורמי. נתקדם הלאה. במלאכה אומר הקדוש ברוך הוא ליהודי, אני דורש ממך יום רוחני בשבוע. מה זה יום רוחני? אל תיגע בכסף, לא טלפון, לא פלאפון, רדיו, טלוויזיה. עזוב בצד. תהיה רוחני 24 שעות, אתה, אשתך והילדים, קידוש של שבת, שירי שבת, סעודת שבת, דברי תורה, רמה רוחנית שונה לחלוטין. והדבר האחרון, נישואין רק בין זרע האבות והמצטרפים לפי הכללים, אלה הדרישות שהקדוש ברוך הוא דורש מעם ישראל. בזה נבין כעת את המשנה המפורסמת שנמצאת בפרקי אבות. שם כתוב, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. לפני 7 שנים בערך הייתי בהרצאה במתנס בשכונת רוממה בירושלים, הרצאה לבני נוער. היה שם נער בן 17 בשם ניר, עם שיער כזה בלונדיני קוצני וצמא. באחת ההרצאות הוא אומר לי, תגיד, אלוקים אוהב אותנו? אמרתי לו, ודאי, את כל מי שהקדוש ברוך הוא ברא הוא אוהב. חביב האדם שנברא בצלם. על עם ישראל, בנים אתם להשם אלוקיכם. חביבין ישראל שנקראו בנים, ודאי שהוא אוהב אותנו. אז הוא אומר, אם הוא אוהב אותנו כמו בנים, למה לנו הוא נתן 613 מצוות ולגויים רק 7? היה נותן לנו 7, ואותם היה חונק עם התרייג. הוא תמיד היה רגיל להתנסח בחריפות. שאלה טובה. אמרתי לו, תאר לך, מנהל מלון המלך דוד בירושלים, מקבל הודעה ממשרד החוץ, תכין את המלון, עוד 2 שבועות נשיא ארצות הברית מגיע להתארח פה במשך שבוע, עם כל הפמליה שלו. תכין את המלון. הוא מתארגן, רואה שחסרים לו מלצרים ברמה שמתאימה לנשיא ארצות הברית. מפרסם מיד מודעה בעיתון ולחוץ, שלא יהיה בושות. מפרסם הודעה בעיתון, דרושים מלצרים, 10 שנות ניסיון, תעודות, רושם כל מה שהוא צריך, הוא מפחד שלא יבואו. אז הוא מוסיף שם עוד שורה. אצלנו במלון מקובל לשלם למלצרים ברמה כזאת 40 שקל לשעה. אבל בשבוע שהנשיא האמריקאי יהיה פה, אנחנו נשלם 400 שקל לשעה. במקום 40. משתלם לו. רעיון עבודה בעוד יומיים ב-10 בבוקר. לאחר יומיים ב-10 בבוקר באו מלצרים, עמדו בתור עד הכביש. באו מכל הארץ. 400 שקל לשעה. כל מי שמתאים בה, הוא ראה שכולם מתאימים, אבל אין לו עבודה לכולם. יותר מדי אנשים באו. אמר להם, אני לא רוצה לאכזב אף אחד, אז כל אחד ייכנס ואני משבץ לא יותר משעתיים עבודה. כל אחד יקבל רק 2 שעות. ואני אשבץ, אתה ואתה ואתה, משעה זו עד שעה זו, שיכנסו, כל אחד יקבל כרטיס, מה עם שעות העבודה שלו. יושב המנכ״ל והסגן שלו, הסמנכ״ל, כל אחד נכנס, מקבל כרטיס, יוצא, והנה נכנס בן אחיו של מנהל המלון. גם הוא מלצר עם תעודות, גם הוא מתאים לעבודה. רק נכנס בן האח, תכף מקבל אותו בסבר פנים יפות, מה שלומך, מה נשמע? המנהל מסתכל ימינה שמאלה שאף אחד לא מרגיש,
כותב לו בכרטיס שלו 8 שעות. כולם קיבלו שעתיים, הוא מקבל 8 שעות. כשבן אחיו יצא, שואל אותו הסמנכ״ל, תמיד אתה אומר שאתה אוהב את בן אחיך. אמר לו, נכון, אני אוהב אותו. אם אתה אוהב אותו, הוא שואל, מדוע לכולם נתת רק שעתיים, ואותו שאתה אוהב חנקת עם 8 שעות? מה הוא יענה לו? אדרבה, בגלל שאני אוהב אותו, ואני יודע את השכר הגדול שהוא יקבל, פה ב8 שעות הוא יעשה מה שבחוץ לוקח לו חודש. תראה לאיזה משכורת יגיע, 8 כפול 400. בגלל שאני אוהב אותו, נתתי לו 8 שעות. אמרתי לנער הזה, ניר, תדע לך שאת השאלה שלך שאל תנא, בתקופת התנאים, לפני למעלה מ2,000 שנה. זה מה שכתוב במשנה, מפורסמת. רבי חנניה בן עקשיה אומר, מה הוא אומר? רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות. היהודי קם בבוקר, נטל ידיים, מצווה. ברך על נטילת ידיים, עוד מצווה. ברכות השחר, כל ברכה, מצווה. הניח תפילין, מצווה. קריאת שמע, קדיש, קדושה. נטילת ידיים לסעודה, ברכת המזון. יצא מהבית, חייך לאשתו, עוד מצווה. יש מצוות חסד לעם ישראל, גם לחייך לאישה. כך אתה ממשיך במשך היום, המונה של המצוות שלו כל הזמן עובד. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. אגב, באחת ההרצאות אמרתי את זה, ישב בקהל אדם מנומנם. שמע, אני אומר, רבי חנניה בן עקשיה, קם התחיל להגיד קדיש, באמצע ההרצאה. עכשיו ההרצאה הסתיימה. נראה כעת, מי שיתבונן באמת במצוות שבתורה, גם במצוות שבן אדם לחברו, שמעבר לשבע מצוות, יגלה דרישות של התנהגות ברמה רוחנית גבוהה. מצווה הקדוש ברוך הוא, לא תלך רחיל בעמך. מה זה לא תלך רחיל בעמך? מה זה רוחל? רוחל קונה מכאן, הולך למכור שם. אסור לאדם לבוא לשמוע סיפורים של לשון הרע, רכילות, כאן, הולך מספר לאחרים. ראה פה מישהו התנהג לא יפה, הולך מספר להוא. מעביר ממקום למקום. אומרת התורה, אסור לך ללכת רחיל, שמור על איכות הסביבה. יש איכות הסביבה רוחנית. יש עליך לשמור על איכות הסביבה הטבעית. כתוב שכשהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, זה מעניין, ראיתי את המדרש הזה, מאוד הופתעתי. אדם הראשון קם, הנה עכשיו הוא נברא, ברא אותו הקדוש ברוך הוא, עפר מן האדמה, עמד על הרגליים. אלוקים מדבר איתו. מה הדבר הראשון שהוא שמע את הקדוש ברוך הוא אומר לו? אומרים חז"ל במדרש, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את אדם הראשון, נטלו והחזירו על כל אילני גן עדן. אמר לו, ראה מעשי כמה נעים ומתוקנים הם. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. מה הייתה ההוראה הראשונה שקיבל אדם הראשון? שמור על איכות הסביבה. אל תעשה חור באוזון, אל תקלקל את העולם, אל תפוצץ את העולם, תשמור על איכות הסביבה. הוא אומר לו, תן דעתך שלא תקלקל, כי אתה היחיד בעולם שאתה כמוני. פרה לא יכולה לפוצץ את כדור הארץ. האדם יכול ליצור אטום ולפוצץ את כדור הארץ. הוא אומר לו, אתה דומה לי, תיזהר. תן דעתך שלא תקלקל ותחריב את עולמי. אבל יש איכות הסביבה הטבעית, שעל זה אומרים חז"ל שכל בעל חיים קיבל תכונה שאדם ילמד ממנו מוסר. הכלב נקרא כלב, שהוא כלב, כולו לב, נאמן ומסור לבעלים. החתול מחתל את יציאותיו, עושה צרכים, מכסה. מה זה בא ללמד את האדם? כל בעל חיים בא ללמד. הכלב בא ללמד את האדם, קיבלת טובה ממישהו, אל תהיה כפוי טובה, תדע להחזיר טובה. תראה איך הכלב נאמן למי שעשה לו טובה, למה הוא נאמן לבעלים? עשה לו טובה, נותן לו מזון. החתול עשה צרכיו, מכסה. מוסר השכל, הלכת לפארק, עשית על האש, סיימת, תחזיר את המקום כמו שהוא היה לפני שבאת, תשאיר את המקום נקי ואחר כך תלך. ללמוד מהחתול, אפילו שאצלו זה אינסטינקט מוטבע. אצל חתול זה לא היגיון. כשחתול עושה צרכיו, הוא לא אומר לעצמו, לא יפה להשאיר את זה כך, בוא נכסה. זה לא היגיון. הוא מרגיש דחף. האדם שיש לו את ההיגיון ואת הבחירה נדרש יותר. אבל זה האיכות הסביבה החומרית. יש איכות סביבה רוחנית. שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם, לא תלך רחיל בעמך. אני רוצה שתחיה במקום שהאוויר נקי. האווירה נקייה. לא מדברים אחד על השני, לא מרחלים. עוד נאמר אחר כך, לא תשנא את אחיך בלבביך. אסור לאדם לשנוא את חברו. כתוב שבית המקדש השני על מה הוא חרב? על שנאת חינם.
מה זה שנאת חינם? וכי אדם, יש אדם בעולם ששונא את חברו לחינם? אם ראובן שונא את שמעון, למה הוא שונא אותו? כי הוא לקח לו, כי הוא העליב אותו. יש לו סיבה, למה הוא שונא אותו? אז מה זה שנאת חינם? התשובה היא, אומר הקדוש ברוך הוא, מבחינתי, אם מישהו עשה לך עוול, התנהג איתך שלא כראוי, תתבע אותו לבדין. שב, תדבר איתו שהוא היה לא בסדר. תנסה לתקן, אבל אל תשנא אותו. כי השנאה היא חינם. אם אתה שונא, אין סיבה לשנאה. אפילו שאתה אומר, יש לי סיבות, הקדוש ברוך הוא אומר, הסיבה הזו היא סיבה לתבוע אותו לבדים. הבעיה שהוא עשה לך, העוול שהוא עשה, זו סיבה לשבת ולפתור את הבעיה. אבל בשום אופן לא לסנוע. השנאה היא חינם. בהמשך, מה כתוב שם? לא תיקום ולא תיתור. מה זה לא תיקום ולא תיתור? הרמח"ל כותב שהמצווה הזאת כמעט מתאימה למלאכים, אבל אם הצטווינו, אנחנו יכולים לעמוד בה. מה זה לא תיקום ולא תיתור? ביקשת מהשכן שלך מסור. לא רצה לתת לך. לא רוצה להשאיל לך. אחרי שבוע דפיקות בדלת, השכן שלא רצה להשאיל לך את המסור, שואל אותך, אני צריך באופן דחוף מקדחה, אתה יכול להשאיל לי? אומר הרמח"ל, איזה תענוג באותה שעה לומר לו, אתה לא נתת לי מסור כשאני הייתי צריך, אתה לא תקבל את המקדחה כשאתה צריך. יש תענוג כזה. לחנך אותו, מה שנקרא. אומרת התורה, לא תיקום. אסור לך לעשות את זה, אתה מתנקם. מה זה לא תיתור? לנתור זה לשמור. יבוא האדם ויאמר, טוב, אני כן אתן לו. אבל כשהוא נותן לו את המקדחה, מה הוא אומר לו? שים לב שאני לא כמוך. כשאני ביקשתי לא נתת, אני כן נותן. אומרת התורה גם, אל תנתור, אל תשמור את זה בלב. במבט ראשון, המצווה הזו נראית שמי מרוויח ממנה, למי היא נועדה, להגן על השכן שלא רצה לתת לך, שאפילו שלא רצה שלא יסבול, תן לו. לאמיתו של דבר זה לא נכון. מי המרוויח הגדול, אדם שחי בצורה כזאת, שהוא לא נוקם ואפילו לא שומר בלב, הוא המרוויח הגדול. כי אדם שנושא בליבו מטען של כעסים על ההוא ועל ההוא, יש נשים, כל חייהם יש לה בלב איזה פינה, תאונה, היא כועסת מאוד על חמותה. לאחר החתונה סבלה מחמותה, והיא לא מוכנה לסלוח לה כל החיים. והיא חושבת שמי סובל מהכעס הזה שלי על חמותי, שאני לא מוכנה לסלוח לה, היא סובלת, וזה לא נכון. חמותה חיה את החיים שלה. את מביאה על עצמך כל מיני מחלות. אדם שהוא שומר מטען בלב, מטען רגשי של כעסים, הוא אכול בתוכו. יש מחקרים שמראים שאצל חולי סרטן מצוי מאוד, אותו מחקר טוען שכולם כך, אני לא חושב שכולם כך. אני אומר שזה, אני קצת משפץ את המחקר, אני חושב שזה מצוי, אי אפשר להגיד שכולם, אבל הם טוענים, באותו מחקר, הם טוענים שכולם נשאו בליבם טינה בלתי נסלחת. יש להם כעס על מישהו שלא מוכנים לסלוח לו, והכעס הזה אוכל אותם מבפנים ומביא את המחלה הזאת. אני חושב שהם הגזימו במה שהם כותבים כולם, כי את כל מי שהם בדקו יצא שזה כך. אבל אני חושב, הרי יש גם ילדים שחולים בזה, אי אפשר להאשים אותם בדברים כאלה. יש אנשים שבאמת טובי לב ואין להם שום מטען על אף אחד ובכל זאת הם חולים. אבל לפחות זה מראה שזה לא פשוט. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שאתה לא תיקום ולא תיתור. אל תתנקם, הוא לא נתן לך. ביקשת והוא לא נתן, תוציא את זה מהלב, כאילו שלא ביקשת. תתייחס אליו רגיל כמו אתמול. אומר הרמח"ל, זה כמעט מתאים למלאכים דבר כזה. אבל אם הצטווינו, בידינו להגיע לרמות כאלה, שהוא לא נתן, זו בעיה שלו עם הקדוש ברוך הוא, אותי זה לא מעניין. מבחינתי זה בן אדם רגיל, חבר שלי כמו אתמול, כך מחר, אותו דבר. לא רצה לתת, לא יודע למה הוא לא רצה. אבל אני ממשיך להיות החבר שלו כרגיל. אדם כזה מלא שמחת חיים. וזה מה שנאמר בהמשך, ואהבת לרעך כמוך. מה פרוש ואהבת לרעך? לא כתוב ואהבת את רעך. ואהבת לרעך. תאהב שיהיה לו טוב. לאהוב את השני כמו שאתה אוהב את עצמך זה מאוד קשה. רגשית לאהוב מישהו כמו שאתה אוהב את עצמך זה קשה. אבל התורה אומרת, ואהבת לרעך, תאהב שיהיה לו טוב. אתה אוהב שיהיה לך טוב, תרצה שיהיה טוב לכולם. זאת אומרת, אדם יושב פה עכשיו באולם, ומהרהר לעצמו, אני אוהב את כולם. אני רוצה שלכולם יהיה רק טוב בחיים. בשנייה הזו, קיים מצוות עשה מהתורה, של ואהבת לרעך כמוך. רק במחשבה הזו, יש מצוות שתלויות במחשבה. בזה נבין את הפסוק המפורסם בישעיה, ונתתיך לאור גויים. יש לעם ישראל ייעוד להיות לאור גויים.
איך עם ישראל הופך להיות לאור גויים? רק כשעם ישראל מתנהג על פי ההנהגות של המלוכה, כל גינוני המלכות, שיש לו את האצילות, שהתורה דורשת מהיהודי. מי שזוכר לפני כמה שנים, אחד הנסיכים הבריטיים הופיע למסיבת תחפושות, כשהוא לבוש במדים של קצין נאצי. כל העולם יצא נגד הצורה הזו שהוא הופיע. אם אדם אחר היה מגיע למסיבת תחפושות, כשהוא לבוש במדים כאלה, מישהו היה כועס עליו? אף אחד לא היה מתייחס. אבל ברגע שאתה נסיך, אתה צריך להתנהג בהנהגות של מלכות. אתה לא יכול לזלזל בעצמך, להתנהג בצורה רדודה כל כך. מדים כאלה. אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אם אתם תתנהגו על פי הכללים שאמרתי לכם, הנהגות של מלכות, אתם תהפכו לאור גויים. כי כל העולם יראה את הדרך ארץ, יראה את התרבות היהודית האמיתית, שבעצם מה זה תורה? תורה מלשון הוראה, הוראות יצרן. גם גוי שרוצה יכול להצטרף, רק הוא צריך לדעת שזה דורש ממנו. אם הוא מצטרף, הוא נדרש להתנהג ברמות גבוהות. אבל היהודי, ירצה או לא ירצה, נולדת למשפחת המלוכה. ואתה מחויב להתנהג בהנהגות של מלכות, אתה לא יכול לזלזל בעצמך. וכשאתה מתנהג בהנהגות של מלכות, אתה הופך להיות אור לכל הגויים. ראיתי ספר שנקרא מתת היהודים. חיבר אותו תומס קהיל, אדם לא יהודי. אבל הוא כותב במבוא לספר, כל הספר הזה נועד רק לומר, מה היהודים תרמו לאנושות. במבוא הוא כותב, אלמלא היהודים, היינו רואים את העולם בעיניים שונות, שומעים באוזניים שונות, ואפילו הרגשות שלנו היו שונים. גם צורת החשיבה שלנו הייתה שונה, והיינו מתווים נתיב שונה לחיים שלנו. והוא בכל הספר מראה איך העולם היה נראה, אילולא מתת היהודים לעולם, שזו בעצם ההדרכה של התורה, שהביאה את הערכים ואת התרבות ואת ההנהגה, דברים שבעבר אנשים לא העריכו ולא ידעו איך להתייחס. התורה נתנה את סולם הערכים. כלומר, מעבר לשבע מצוות שהגויים הצטוו בהם, לעם ישראל יש גם את הייעוד להיות לאור גויים, לתת דוגמה אישית למי שרוצה, גם בחיים הפרטיים שלו, לקחת כמה מטעמים, כמה דברים טובים מעם ישראל ולאמץ אצלו. אף על פי שמעיקר הדין, הגוי חייב רק בשבע מצוות, לא חייב יותר מזה. בזה נבין מהי סיבת האנטישמיות. היום בעולם יושבים רבים במחלקות שונות באוניברסיטאות ומנסים להבין מבחינה פסיכולוגית מהי סיבת האנטישמיות. מה רוצים מאיתנו? מה עם ישראל עשה לכל העולם שחיברו עליו כל מיני שקרים, פרוטוקולים של זקני ציון? מעלילים עליו כל מיני עלילות, רודפים אותו, מדברים עליו כל כך הרבה. וזה לא סתם איזה נחיתות של עם ישראל, אפשר לבדוק את זה עובדתית. כמה סינים יש בעולם? באחוזים. מתוך 100% של אוכלוסיית העולם, שיש המון מדינות ועמים, כמה סינים, כמה אחוזים סינים? 20%. מיליארד 250 מיליון סינים יש בעולם, שזה 20% מאוכלוסיית העולם. כמה יהודים יש בעולם? פחות מחצי אחוז. 0.0 משהו אחוז, פחות מחצי אחוז, זה מספר היהודים בעולם. הסינים 20%, אנחנו פחות מחצי אחוז. עכשיו ניקח את כל העיתונים של העולם של השנה האחרונה. בעמוד הראשון, כמה פעמים סין הופיע בעמוד הראשון? בקושי. כמה פעמים היהודים הופיעו שם, עם ישראל, מדינת ישראל? כמעט כל יום. ולא שומרים עלינו דברים טובים. השמצות, כעסים, אם באיזה מדינה באפריקה הייתה הפגנה והוציאו מכונת ירייה וקצרו שם מאות, זה יזכה לדיווח באחד העמודים הפנימיים. אם בישראל ירו בטעות באיזה חייל או פלסטיני או משהו, שוטר פלסטיני, תכף יעשו מזה כותרות ורעש גדול בכל העולם, ישראל מתנהגת שלא כראוי כלפי האחרים. האפליה זועקת. השאלה היא, מהי סיבת האנטישמיות? הציבור יודע שהמילה אנטישמי מחולקת לשניים. אנטי, שם, שם, שם בנוח. ואברהם אבינו היה מזרעו של שם. לנוח היו שלושה בנים, שם, חם ויפת. אברהם היה מזרעו של שם. אנטי שמי זה אנטי זרעו של שם. זה ששונא יהודים. מדוע זה כך? אמנם חלילה לחשוב שכל הגויים אנטישמיים, יש חסידי אומות העולם, בשואה ידוע היו אנשים שהיו מוכנים לסכן את החיים כדי להציל עוד יהודי. אפילו שהם לא היו יהודים.
אבל אחרי הכל יש אנטישמיות. השאלה היא מאיפה היא נובעת. אז יש היום כל מיני ניחושים. אלה מסבירים כך, אלה מסבירים כך. התורה עצמה לימדה אותנו מהו השורש של האנטישמיות. כתוב בחזל כך. המדרש שנכתב לפני כ-2000 שנה. למה נקרא שמו הר סיני? שואלים חזל כך. למה נקרא שמו הר סיני? על פי הפשט, סיני על שם הסנה. והנה הסנה בוער באש והסנה איננו הוקל, זה היה בהר סיני. אבל אומרים חזל על פי הדרש, שמשם ירדה שנאה לאומות העולם. ברגע שקיבלנו תורה, נהייתה אנטישמיות. למה? כל זמן שעם ישראל ככל העמים, אז אמנם לפעמים זה שונא את ההוא, גם בעולם יש כל מיני אומות, אחד שונא את השני, יש כעסים, ריבים, משלימים, מסתדרים. אבל ברגע שעם ישראל קיבל תורה, במילים אחרות, הוא יתרומם. כעת אומר לו הקדוש ברוך הוא, בנים אתם להשם אלוקיכם, תתחילו להתנהג בהנהגות של מלכות. כשעם ישראל עולה לרמה הזאת, ואנחנו מברכים על כך כל יום, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים. כל יהודי עולה לתורה, מברך את הברכה הזאת. ממילא, עלול לבוא גוי ולהרגיש, אתה מרגיש מעליי? הקנאה מביאה לידי שנאה. ההסתכלות הזאת שאתה מעליי, בפרט בתקופות שעם ישראל לא הולך על פי התורה. כי כשעם ישראל הולך על פי התורה, כמו בזמן שלמה המלך, לא רק שלא הייתה אנטישמיות, אומות העולם העריצו את עם ישראל. באו מכל העולם כדי לראות את חוכמת שלמה, לראות את ירושלים המפוארת. היה לו ברית עם חירם מלך צור. הייתה אהבה, היה אחדות. העריכו את עם ישראל כי ראו שעם ישראל הולך על פי התורה. אז באמת הם אומרים שהם העם הנבחר, צודקים, הם מתנהגים בהנהגות של מלכות. אבל האנטישמיות תמיד מתפשטת, כאשר אנחנו מצד אחד טוענים העם הנבחר, מצד שני אנחנו מתנהגים כמו כולם. לא מתנהגים ברמה שמתאימה לעם ישראל, מתנהגים ברמה שמתאימה לכל אדם מן השורה. ואז הגוי מרגיש, אם אתה בדיוק כמוני, אוכל כמוני, עושה את מה שאני עושה, לפעמים גם יותר גרוע ממני, אז מה, איפה העם הנבחר פה? מה אתה מרגיש את עצמך? ואז האנטישמיות גואה וצפה ובאה לידי ביטוי בצורה הכי קיצונית. נמצא בסיכומם של דברים שהגישה היהודית האמיתית לאומות העולם היא מאוד מכבדת. עם ישראל שואף שיבוא היום שתהיה אחוות עמים אמיתית בין כל אומות העולם. שלא יהיה רעב ולא יהיה מלחמות ולא מחלות. שהעולם יגיע לתיקון ולשלמות שלו. לעם ישראל חשוב שיהיה טוב לכל אדם באשר הוא אדם כחביב אדם שנברא בצלם. אבל יחד עם זאת, היהודי יודע שהוא קיבל הוראות מיוחדות, הוא שייך למחלקה כזו שמאוד מחייבת אותו, יש לו ייעוד בעולם, הוא צריך להיות אור לגויים. והקדוש ברוך הוא דורש את זה ממנו ותובע את זה. קיבלת זכות שהיא גם חובה. וממילא הוא גם לא רואה חלילה זלזול או ביזיון בכך שאסור לו להתחתן עם גויה. נאחל לכולנו שנזכה באמת להעריך ולהכיר ולדעת היטב את הייעוד של עם ישראל להגיע לשלמות הרוחנית. אמן.